מה אתה אומר? מה הוא לגבי פרידה? אני אחרי פרידה של 5 שנים, ו... לפני 5 שנים נפרדת? לא. אמרת אחרי פרידה של 5 שנים? אתה אומר 5 שנים בפרידה? אחרי 5 שנים שהיית בקשר. אני יודע, הבנתי, בסדר. טוב, אני אחרי פרידה של 5 שנים. אתה יודע, אני אחרי 5 שנים נפרדתי. כן. אוקיי. וכרגע... בוא נגיד שאני לא מצליח, להבין ב-100%. אתה לא מצליח להבין? כן. זאת אומרת... מה הכי מציג לך? בוא נתקדם בסיפור. הפרידה עצמה. התחושה, אני מרגיש שיש לי איזושהי תלות בבן אדם, ואין לי איך להחזיר את המצב הטוב והשלווה שהייתה. אתה חושב שיש לזה פתרון? אם אני חושב שיש לזה פתרון? כרגע? כן. אוקיי. והפתרון? לא יודע, מה הפתרון? שאולי אלוהים נעשה איזשהו שינוי, נחזיר את השלווה. יפה. מה אתה חושב? אתה אומר, בוא נדבר על זה. אתה אומר, אולי אלוהים יחליט לעשות פוקוס פוקוס ואתה בשלווה. אתה חושב שאתה יכול לשכנע אותו? מה אתה חושב שיכול לגרום לאלוהים לרצות לשנות? תראה, אני חושב, אני מאמין גם בעצמי אולי לשנות. בעצמך עברנו? עזבנו את אלוהים? בוא נגיד... עליך או אלוהים? בסופו של דבר אנחנו מתייחסים לזה שאלוהים הוא אחראי להכל ובסופו של דבר מדקים או לא? הוא אחראי להכל. בוא נדבר עליו רגע. הוא בסופו של דבר זה הבחירות שלו. בוא נדבר עליו רגע. אוקיי. עכשיו אתה בדיכאון? כן. אלוהים רוצה? כן. הוא יכול לשנות את זה? כן. למה, לפי מה אתה חושב שאלוהים מחליט אם נשים אותך בדיכאון או לא? לפי מה נראה לך? זה נראה לי תשובה שאין לבני אדם. ככה הוא רוצה, מה זאת אומרת? שאלנו למה הוא רוצה. ככה הוא רוצה, ככה הוא מחליט שיש. את התשובה המפורטת לא נראה לי שיש. אני יכול להגיד לך למה. כי אולי הם לא טובים, כי אני לא יודע למה, כי הוא איניש אותך, אני יודע למה. ככה אני חשבתי. אין תשובה לבני אדם, לא חושב שיש. אתה חשבת, גם ככה אני חשבתי. תראה איזה עולם קטן. מה? גם ככה אני חשבתי, לא ככה אני חשבתי. וואלה, גם אני לא חושב ככה, תראה מה זה, אבל אני עדיין חושב ככה חלקית. חלקית? סתם, בוא נתקדם, תקשיב. בוא נדבר על אלוהים. אתה, מה אתה אומר? שאין לנו דרך לדעת? כן. זאת אומרת שיכול להיות... זאת אומרת, אתה לא יודע לפי מה הוא מקבל החלטות. אבל זה מחליט, אין לי מושג למה. זאת אומרת, יכול להיות שהוא לא יכול לשנות את זה גם כן. גם זה יכול להיות. ככה זה בחשבון. לא, זה שזה הרצון שלו זה ברור. אבל יכול להיות שהוא גם לא יכול לשנות. אוקיי. יכול להיות שהוא כן יכול לשנות. זאת אומרת, שמה חסר לך, אתה לא בטוח אם אפשר לשנות או אי אפשר לשנות. בדיוק מה שדיברתי קודם, מה הסברתי קודם? אמרת, אתה צריך להיות בטוח האם המציאות יכולה להיות אחרת, כן או לא. מה אתה אומר? אני לא בטוח. אולי אלוהים יכול לשנות, אולי אלוהים לא יכול לשנות. מסקנה, אם אתה שומע לי, אתה צריך לחקור עד הסוף. לפי מה אלוהים מקבל את ההחלטות שלו, עד הסוף לחקור את זה, ולגלות אחת ולתמיד. האם הוא יכול לשנות, או לא יכול לשנות. אם הוא יכול, אני רוצה לדעת איך, ואם הוא לא יכול, אני רוצה לדעת גם כן איך, ולמה, ומה, הוא רוצה להבין את זה. ואז יהיה לך תיאום ציפיות מול אלוהים. כרגע אתה במצב לא ברור. כבר עכשיו אני תשובה לזה. מה? כבר עכשיו אני תשובה לזה. לא, אבל חקרת את זה עד הסוף. עכשיו חקרת יום, יום, קמת, שאלת. אני לא יכול לחקור את אלוהים. יבוא למפגש, יבוא למפגש. לא, מה זה קשור? אתה אומר לו, אתה צריך כאילו לחקום, איך אלוהים ינה, אם הוא רוצה כלשת על אלוהים. למה בשביל זה צריך? למה בשביל זה צריך? שנייה, אתה צריך להגיד את האלוהים, אתה צריך להגיד את הזאת, הקבלת הזה, ואז הוא יבין שזה לא. לא חושב את הגבלה, אבל התשובה לזה. שישאל את הרבי, שהוא למד, והרגיל אותה, כשאתה למד את הזוהר, נכון? תסביר לי את התשובה. ואז הרב גם אגיד, ואז הרב יגיד לו גם כן תשובה. אבל יגיד לו, אולי שמר או שמר, אתה ככה. זה כמו שגם יגידו לו, תשמע, רוצה להבין תורת הקוונטומים, בוא נתחיל ללמוד פיזיקה. יש סדר, אתה לא יכול כאן, אני יכול להיות שבא ככה. אבל זה לא תשובה. סדר. כי הרי... בוא נתקדם יותר. בדיוק, אני חושב שאתה אמור לשבת בחדר עם עצמך, לשאול האם יש אלוהים, כן או לא, אני רוצה להיות בטוח. אחרי שאני בטוח אם כן או לא. נגיד שגיליתי שלא, אז אני רוצה לדעת מי מחליט פה החלטות. אני לא יודע שיש אלוהים, אני מאמין שיש אלוהים.
אני לא אמרנו שיש מישהו שיודע, כי אם כולנו היינו יודעים, כולנו היינו בוקים לכותל. לכותל? כן, לא יודע. חברים, חברים, אתם רוצים הפסקה? נעשה עוד מעט הפסקה, חכו. דבר. אני חושב שאם באמת היינו יודעים, זאת אומרת, ב-100% שיש אלוהים, אז כולנו באמת היינו דתיים ושומרים את התורה והמצוות, ולא היית רואה, אנחנו לא יודעים לעשות בשביל נושאים שבת. אז מה זה אומר? אנחנו לא בטוחים שיש. אנחנו לא בטוחים ב-100%, אנחנו מאמינים שיש. אז מה זה אומר? אתה תקשיב, אתה רוצה טיפ? אתה רוצה טיפ? אתה רוצה טיפ? תקשיב, תקשיב, אתה רוצה טיפ בחינם. כן. לא אכפת לך מה אחרים, שכח אחרים, לא יודע מה אחרים, מה אתה לא יודע, אחרים עושים, לא עושים, דתיים, מה זה אתה? אני, מה אני חושב, יש או אין, עזוב אותי מה הם חשבו, אם כולם היו חושבים, מה חשבו, מה חשבו, מה זה לך? אתה תדאג לעצמך. מה זה נכון מה אחרים חושבים? אני רוצה להיות בטוח, יש או אין, לא יודע מה חשבו, חושבים, חשבים, לא מעניין. מה כתוב, מה אני חושב, מה אכפת לי מה כתוב. עכשיו אלוהים אומר לך, אני קיים, אתה אומר לא אכפת לי מה הוא אומר, מה אני חושב, אני חושב שהוא קיים, אני חושב שהוא לא קיים, מה זה אכפת לי מה הוא אומר, מה זה משנה מה הוא אומר, מה אני חושב. אולי אני אלוהים והוא רק מתחזה, אתה יודע, איך תדע, אתה רוצה, אתה בטוח בזה. טוב, בכל מקרה, אז זה אומר שאתה צריך לבדוק את הדבר. תראה, הקו חשיבה שאני מביא אותך, זה לבדוק ולהיות סגור על דברים. לא, תראה, אני מאמין, אולי, לא יודע, אין, נגמר, רוצה להיות פעם אחת ולתמיד להיות בטוח בדברים. יש, אין, רוצה, לא רוצה, אלוהים רוצה או לא רוצה, הוא מחליט או לא מחליט, הוא מניאק או נחמד, רוצה פעם אחת להיות סגור על זה, לא מוכן, לא, תראה, הוא לא בכלל רשע, הוא לא בכלל צדיק. פעם אחת להיות בטוח בדברים האלה, כי אם לא, ואם אין לך חשק לבדוק את זה, לא, אני לא חושב שאני אגיע לתשובה. אוקיי, אתה לא חושב שתגיע לתשובה, אז אל תצפה, אז אתה מתחיל לבנות על זה, אז אתה יודע שאתה תמשיך לסבול. כי תמיד יהיה לך ספקות. אם לא תגיע לתשובה מוחלטת לגבי הנושא הזה, תמיד יהיה לך בראש ספקות, אולי יש איזה אלוהים שיכול לשנות לי. הספק יהיה. יהיה ספק, יהיה רצון, יהיה סבל. תקשיב טוב, אתה לא תמצא תשובה ברורה ומוחלטת וסגורה. האם יש אלוהים, ואם כן, האם הוא יכול לשנות את המציאות, ואם לא, אז מי יכלול, ואם לא תהיה סגור על זה, תמיד יהיה לך ספק, אתה יודע, אבל אולי עכשיו יבוא אלוהים ויעשה לי נס, אולי, אתה מבין? אז תמיד יהיה לך ספק, אז אתה תמיד יהיה בזה ביוס. מה הבנת? זה החוקים, לגיטימי שתגיד, אין לי כוח לחפש, לא רוצה לחפש, לא יודע לחפש, אין לי מושג, ולכן, אבל תדע שאתה תמיד תסבול. אין דרך מילות. אני מבין שהתשובה היא בסופו של דבר תמיד אותה תשובה. שצריך לבדוק את זה ולהיות החלטי בתשובה עד הסוף. ובתשובה אחת, סליחה. כי אם לא תהיה החלטי בזה עד הסוף, מה יקרה? סבול. אז יהיה לך, למה? כי? שהיה ספק. כי אין לך ספק. האם אולי יש, אולי ישתנה, אולי יכול להיות לי נס, אולי פתאום זה. אז תמיד יהיה לך את הספק, אז תמיד יהיה לך את הפחד, תמיד יהיה לך את החשש. נניח שיהיה לך עכשיו הכי טוב, הרי תמיד יכול להיות לך ספק, ואולי אלוהים ירצה לדפוק אותי. כמו שיש לך ספק, ואולי אלוהים יעשה לי נס, גם אם עכשיו הוא יעשה לך נס, תגיד, רגע, אתה יודע, נכון שהוא עשה לי נס, אבל אולי מחר הוא ידפוק אותי, יעשה לי ביוס. תבין? נגיד שהוא עושה לך נס. אתה תמיד אומר, רגע, ואולי הוא ידפוק אותי מחר, ואולי הוא ירצה להתנקם בי, ואולי אני לא ראוי לזה, ואולי עשיתי עבירה ובגלל זה אני אקבל עונש. תמיד יהיה לך את הספק, ואתה אף פעם לא יכול להיות רגוע. תמיד, אם אתה סובל, אתה לא רגוע, כי אתה אומר, אולי יהיה לי נס, ואם אתה טוב לך, אתה סובל, אתה אומר, אתה לא רגוע, אתה אומר, אולי יהיה לי לא, אולי יהיה לי לא טוב. מה הבנת? אותה תשובה? לא, תסביר, תסביר, מה זאת התשובה? אנחנו יודעים שאותה תשובה, תסביר. אוקיי, שאם במידה ויהיה לי איזשהו ספק, אוקיי? אם במידה ונגיד ו... זה פשוט שזה התשובה, זה הפתרון האחרון של... אני לא יודע, זאת אומרת, אני חושב שיש עוד איזשהו אופציה נוספת, סתם דוגמה שלא אם יעשה לי נס, וזה בעצם מה שיגרום לי להרגיש טוב, זה מה שגם בעצם גרום לי להרגיש רע.
ועכשיו okay. תהפוך את זה. אבל אם במידה ונראה גם ש... לא, אני אמרתי גם הפוך, ולא רק אם אתה חושב שהוא יעשה לך נס, גם אם אתה חושב שאולי הוא יעשה לך עונש. נגיד שיהיה לך טוב, אבל בראש שיהיה לך מחשבה, אבל אולי אלוהים אחר רוצה לעשות לי רע. גם יהיה לך סבל, אתה מבין את זה? מה, אתה מבין? תסביר. בוא נגיד שיהיה לך טוב. עם הבחורה, אתה יודע, הכל טוב. אבל איזה מחשבה תקפוץ לך בראש? משהו רע? אולי אלוהים יכול לעשות לי רע. אולי הוא יעשה לי רע פתאום, אולי הוא יחליט שלא בא לו. נכון או לא? היפנים היו בבניין גבוה, פתאום אלוהים החליט לא מתאים שהם יהיו שם, עשה רעידת אדמה, הפיל אותם. פתאום, סתם ככה, בבוקר. בלי הודעה, בלי כלום, עשה ככה, לקח את כל האדמה, צ'ק צ'ק, נפלו. זהו, עכשיו תסבלו, מה תעשו? כלום, ככה החליט, זהו. עכשיו אלוהים יכול להחליט, לא משנה כמה טוב לך, אני רוצה נער אותו, שיהיה בדקרם. זה מלחיץ. לך תדע, מה, אי אפשר, מה, לך תדע כל מה שקורה, אולי אני אדפק. בסופו של דבר אני אמור להיות שלם בהחלטה גם אם זה בטוב וגם אם זה ברע. מה זאת אומרת? גם אם טוב לי ויש לי, בוא נגיד איזושהי נפילה או קרה לי משהו רע, אז לדעת שבסופו של דבר שבאותו רגע זה אמור לקרות וזה המצב, ושבסופו של דבר זה תמיד יהיה ככה והמצב ישתנה בין הטוב לרע. אוקיי, עכשיו בוא נמשיך עם הסיפור הפרידה.